חול המועד סוכות, וזו המסיבה הכי גדולה בעיר. הלעיתים החסידיים הגדולים מתנגנים ומקפיצים את האלפים שרוקדים בהתלהבות. בחג הסוכות המצווה היא לשמוח, וכאן בדיוק נכנסים אירועי שמחת בית השואבה. זה מופיע בגמרא, מי שלא ראה שמחת בית השואבה לא ראה שמחה מימיו, כך היה בבית המקדש, אז ברור לגמרי שמדובר במצווה, מאחת המצוות החשובות של החג הזה. אל הסוכה הענקית הזאת של חסידות ויז'ניץ מגיעים בכל ערב אלפי חסידים. האדמו"ר הוא המנצח, וכמו בכל תזמורת טובה, הכל מדויק. החסידים מקפצים בקצב אחיד ושרים במקהלה. מסיבה גדולה וענקית עם אנרגיות מטורפות של אלפי אנשים שרוקדים בו זמנית וללא הפסקה לצלילי מוזיקה, שאגב הופכת להיות בשנים האחרונות קצת אלקטרונית גם. מרימים את החסידים לשמיים. ויש באירועים ההמוניים הללו, שבהם אלפים חוגגים עם מנהיגם הרוחני, גם מפגן כוח. זו החגיגה הראשונה של הרב אליעזר ברלנד, מנהיג קהילת שוב ובני, מאז השתחרר מהכלה. הרב הורשע בביצוע מעשים מגונים בנשים, רק לא מכבר התיר לו בית המשפט לנסוע לאומן לראש השנה עם חסידיו, וכעת אלפי נאמניו איתו חוגגים כאן בארץ. ובסוכות לא רק בית השואבה על ראש שמחתנו. ברכת הכהנים המסורתית בכותל המערבי מקבצת אליה קהל מגוון יותר. מכל רחבי הארץ באים רבבות כדי להתברך בברכה המשולשת הכתובה בתורה.